שוקי, רד יותר עם הברך של הרגל שנשארת על המזרון. רד יותר עם הברך, קפל את הברך. חבר מהר דני. חמוטל, חברי מהר. יפה, יפה. צוקי ידיים למעלה תמיד, תחזיר את השם ימין תמיד לראש. טוב. חצי דקה האחרונה, להפגיש. אני להפגיש. טוב. דני, תוריד סנטר כל הזמן למטה. גם בהגנה. טוב. חמוטל, ארוך עם הישיר. אל תהי קרובה אליו כל כך. ישיר, חמוטל, נוקאוט, נו, שים פעם אחרונה, טוב.